ברוכים הבאים לפרק הבא! פחות או יותר. פאק אתה גיי. פשוט מוזר. ברוכים הבאים לפרק הבא, רגע. מה הפרק עכשיו? הפרק הבא, הלאה, מה קורה? בסדר. יש לנו 14 זה. נכין לכל אחד בוץ? בואו נכין לכל אחד בוץ. לא, פלייט. משהו, צ'ס פלייט. אין, אבל אין לו מספיק לכל אחד. יש לי עוד 7 איירון אולי, ככה. וזה גובה דיימון. עוד 7 איירון אז יהיה לנו מספיק. 10 ככה, 11 הכי טוב. שלח לי, תביא לי. שלח לי את הבצ'ט. שלח לי, כן. מה, אנחנו בסטאונים? וואי 14 פה מהרה. Because welcome to the new age, to the new age, let's fuck some bitches. אוקיי, הולך לראות לנו מספיק לצ'ט בלייטים לדעתי. רק אני שומע בלייזים? עדיף להכין לכל אחד פנסל, או לא, יודעי מה, יאללה, יולו, צ'סט פלייטים. חסר לנו שניים לצ'סט פלייט, ככה אלון. תכין לי. חסר לנו עוד שניים. שני מה? עוד שני איירון. יש פה מים אם אתה רוצה לקחת את זה אחרי זה. איפה? וואלה, אנחנו צריכים להכין בקטס גם, וואי, אנחנו צריכים מלא איירון. מה אתה אומר? זה לא בעיה אחרת. שיט. יש פה פשוט גוש של גרבל. בלקי, אתה מסתדר? כן, הזומים למעלה, אבל אין... אפשר ללכת בשביל איירון. יש פה לפיס, אחי. זוז. איפה הצ'ס פלייט שלי? אין עדיין, אנחנו צריכים עוד שני איירון בשבילך. סבבה, מגויס. הנה, איירון. איירון. הוא, אחלה בנץ'. יש פה... לבו. בדיוק עוד שתי איירון. טוב, 3. זה לא בדיוק. בוא נבדוק אם יש פה משהו בטעדה. הנה מצאתי. מה שלא מוצאנו מהערה טובה. פאק, אני שומע פה את הספאונרים וזה פאקינג מפחיד. אתה רוצה לעלות אליהם? לא. חייבים, יש שם מלא איירון בטח. זה מערה. זה פאקינג מערה. מצאתי איירון, תרגע, יש לנו מספיק. הנה, איפה אתה? פה. קח את האיירון. 5 לפה, 5 לפה. אני אשים עוד איזה. אוקיי, מלכי, יש לך צ'סט פלייט? לא. הנה, אני מביא לך. אני אומר לך, יש לך צ'סט פלייט. בואו, קח כפרה. וואו, תודה. אתה בא איתי? בא איתי. שנייה. אני זה, אני עושה פה סמט לאיירון בשביל שנוכל לקחת ווטר וכאלה. הולי פאק, אני כזה צ'סט נפתח על משום מקום. אסור להרוג אז, בעצם אפשר להרוג עכשיו. אפשר להרוג עכשיו, כן. אז... בואו נתארגן על פול איירון, דבר ראשון, לפני... אחי, סלום צ'ספלט, איזה. לא מאמין אם מישהו כבר עוקף את זה, אנחנו מבינים. מה? שיפטים, שיפט. מה? נשרפת? וואו, חצבתי פשוט בלוק, ואז זה... אני כזה, אור, למה יש פה אור? חוצב עוד בלוק, בום, לבא. אחי, תזהר, תזהר, איך הוא שרמוט את זה. שיפט, אחוי, השיפט. טוב, אחי, דיש על מים, אם אתה נשרף, יש לך דישן מים בעוד בר, זה חצי למקסימום. נראה לי מצאתי פה משהו. יש לי 3 דליים, איפה יש מים? למה יש פה טורץ? איפה יש מים? מלכי, בבקשה תגידי שאתה שמת את זה. מים. שם כן, שם כן, כן. תירגע, תירגע. היינו רואים ניינטקס כבר. הגעת למעלה, האמת אותם? הפקתי כזה סיבוב כזה, משהו הזוי. תחמם את הגולד, אלבל. עוד שנייה. טוב, אני עולה פה למעלה. שנייה, אני רק צריך לשים את האקס-ריי, רגע. אוקיי, טוב אחי, שתי שניות. שנייה רגע. תודה. אה, פאק, אני צריך עוד פיק-אקס. אחי, תזהר, תזהר מהם. אני הורג אותם שהם לא רואים אותי. כאילו, בלוק אחד מתחת. נייס, נייס טקטיק. תזהר. שני קריפרים, וואו, מה זה החרא הזה? למה אנחנו על הארד? אתה הארד קור דלק. זה הארד קור. טינדור? לא נחצת את איזי קור. רוצים גן פאונר נכין טינטי אולי? לא, נראה לי מסוכן. מי חוצב? הלו. אני. איירון. אוהד את האוסטייל. פאק, אוהב לי מהאוזניות. פאק. טוב, יש לנו גולדן אפל ראשון. אל תאכל, תשמור. שזה יהיה עליך. רק הכנתי.
אוקיי, איפה יש מים שאני אקח דליים? בחוץ. איפה שיש את הגרבל? הנה, יש פה עוד, יש פה עוד מים. איפה? איפה שאתה? איפה אתה? איפה אתה, מלכי? כל למעלה, שם למעלה יש? יש גם כאן, חסמתי. הנה, אחד. איפה יש? רדסטון. יש שם, יש פה גם מובים. תקח. אנחנו צריכים רדסטון? תתרחק, תתרחק. רדסטון, לא, לא. בוא נתקדם. שנייה? כן. יופי, עוד פעם חצבתי את זה עם סטון. נתקדם. איפה אתם? למעלה. תהיה אתה השפחה שמכינה הכל. אני למטה, אני מחפש. די אמור, לפחות. זומבי. יש איירון. נתקדם אותו. יפה. נתקדם. רגע, יש פה איירון למעלה? תיקח. עוד זומבי. איפה עוד זומבי? שם, הנה הוא בא. יש לי אקס ריפה. אוקיי. אוקיי, כי אנחנו ממש לא משחקים CSGO ואשכרה יודעים מה זה סאונד. מצאתי גולד, אני צריך פיקאקס. שנייה, אני בא. שמור לי פיקאקס, לא יש לי מהירות. יש פה מערה שיורדת למטה, זה מדהים פשוט. עוד גולד, ג'י. חכה, שנייה. איפה אתה? אני אלך עליו, אני אלך עליו. נעריה, כן, בטח, כן. Nice one. וואי, אוקיי. איפה אתה? הוא עושה עם הספלינג. הנה אני. פה למטה, נכון? פה. מאיפה באת? איפה שהצ'סטים? איפה שהצ'סט? בוא לצ'סט. נראה לי, שזה סתם קבל סון. אני בא, ואז זה. ותראה לי איפה הגולד. אני בא עם איירון. פה? לא, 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 בוא. לא, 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 אני בא. בוא. עוד איירון שנייה, אני אשים עוד איירון שיתבשל. סתם. סבבה, אני בא. שמתי. בסדר, אבל גם לי יש עוד איירון. איפה? וואלה. מה זה? גולד. בוא נראה כמה יש פה. עוד מים, מצאתי עוד מים. וגולד. אם יש לנו שבע פה. ומערה. בוא עכשיו. לא, יש לנו שש, חסר לנו ממש קצת. יש פה מלא גולד. אוקיי, אני בא. ומלא מים. איפה שהיינו, נכון? כן, המשכתי פה. יש פה איזה עוד חמש, יש גולד. חמש. אחלה, אז יש לנו עוד גפל שני, אם יש לנו עוד... אם יש לנו עוד אפל. עוד חמש, פאק סקלטון! זר. תעשה אותה אסטרטגיה. כן, אני יודע, הוא פשוט בלוק מתחתי. אתה הולך בלוק מתחתי כדי שהוא לא יכול לפגוע בך. כן, אני יודע. או, וואט דה פאק, למה? מה עשיתי? וואי, הלחצת אותי כמו לא יודע מה. טוב, יש לנו מלא אוכל, בתכלס אנחנו יכולים לעשות ספרינט. אנחנו במערה, אנחנו לא כל כך צריכים לספרינט. בסדר, אבל מעצבן אותי ללכת לאט. נכון, עלית למעלה ואז למטה, נכון? אז הלכת למטה. סקלט או נעלום? שומע, זה איפה אתה כרגע? נראה אותו. איפה אתה? עם מלא הקחולות האלה מפחידים. אתה המשכת ישר כאילו? או הנה, בסדר, אני בא. הוא פה, הוא מפחיד אותי. לא, הוא קרוב, 2, 2, 2, 2, אחד עם פאוור. בוא לפה, בוא לפה. חכה. אתה עושה שטויות. או פאק, הוא יכול לראות. הוא צריך לבוא לפה. רגע, נחסום את זה שנייה. שניהם פה. ראי, תרד עוד אחד למטה פשוט. זהו. דיימונד, סתם לא. זה גיי, מצאתי איירון עם האקסטר. הוא יכול לראות את זה. זו. נראה לי שהוא יכול לראות בי, לא בטוח, אבל. התחלתי איירון מאחוריך. פאק. אוקיי, שניהם פה, אני רואה אותם. שניהם לא. ו... לא, התחלתי קיבלתי קשת. עוד תראה את אחד, אחד. חכה לו. אוי, הרבי. שמחה? כן, בק אוף. מה יש כאן? יש עוד סקלטון, כן. מה יש שם? הולי שיט, אחי. או, מה אתה דפוק? סליחה. בסדר. יש פה זומבי. למי מת? לא, אני ירד חצי לב, ולא ירד עוד חצי לב. ירד לי לב. אתה אפילו צריך לקחת שני גודל נפלס, אבל אני גם צריך. יש שם זומבי? כן. בוא, בוא כפרה, בוא.
בוא, בוא עוד, בוא. לא קרה כלום לסטלן, הוא רשם בצ'אט. איך הוא ענת אותו לנדר? איך הם השיגו אופסידיאן? אני מעליכם, כאילו מתחתכם כמעט. אוקיי. לבא? אתה רוצה שיהיה דלי אחד של לבא או שזה... שזה... של מים. הכל של מים? אה, הנה לבא. ג'י ג'י. יש לנו מלא איירון, אנחנו יכולים להכין פול סט. אז איך תעשה את זה? לא בטוח שלכולם, אבל... אני אכין פנצה דבר ראשון לכולם, סבבה? אני אכין לשם. הנה, זה שלכם, היי. רגע, איפה הגולד ההוא? היה גולד, לא? גולד? מלכי, אמרת שהיה גולד. מה? אמרת שהיה גולד קודם, לא? שנייה. איפה גולד? אני אעשה משהו. אה, לקחתי אותו, יש עליי 5. אה, אוקיי, תביא לי אז, אני חוזר... שנייה, שנייה. אני חוזר חזרה. בסדר. איזה צבע הם? לא יודע. מת להם בטעות מישהו. מה זה בטעות? מת אז מת. לא, כאילו, הוא הולך לנדר וזה פשוט עשה לו... לשיגר אותו לספקטייט. לסוג של... איך הם השיגו אופסידיאן? לי זה לא נשמע אמין. יכול להיות שהם באמת בתוך הנדר? לא יודע. הם הרי לא מתו, הם לא מתו. אנחנו היינו רואים בצ'אט. הוא לא מת, אחי, הוא לא מת. הוא לא מת. הוא לא מת. הוא לא מת, הוא הלך לנדר ופשוט שם אותו בספקטייט. אבל למה אני לא רואה את הלבבות שלהם? זה... הם לא חטפו דמג' או שהם צריכים לעשות רילוג. הם לא חטפו דמג' כנראה. דניאל וכל אלה לא חטפו דמג' זין. אני רואה, תמיר חצי לב, מה? וואו, ג'י ג'י. מה קורה כפר הזומבי? הכל טוב? אני לא יודע אם באמת בנדר. כי בוא נלך לכיוון שם. רוצה לשם? אני רוצה אבל להתחיל לחזור זה. עוד לבא. או, או, מערה טובה נראה לי. כן, יש פה מערה. או גולד. כך. לא חסר כאן. אין מצב שאין פה דיימון. שמתי את הגולד. יש פה עוד איירון, תיקח את זה. וואי, כמה גולד. שמתי, אבל יש פה איירון. איפה הגולד? כך. תודה. שמתי את כל האיירון ואת כל הגולד. יש פה עוד איירון. יש חנתי שאין מים, נכון? אה? הנה יש פה מים, הנה יש פה מים, אחלה, יש לי... אוקיי, אתה בא לפה עכשיו ושם מים, בוא. איפה אתה? בוא למטה, איפה שלקחת את הגולד כזה? חייב להיות פה דיימון, פשוט חייב. לוקח עוד דיימון. יש לנו עוד 14 איירון פה בצ'סטים. יש עליי 7. יש פה עוד איירון. יש שם מישהו, אה, זלון. זלון, מה נשמע? אנחנו עושים מסביבך סיבוב. או שיט, וואו, כמעט הלכנו למים, לא לכם. יש דיימון, דיימון! שקרן, איפה? שם. אתה רואה שם? שם, שם. כן, אני רואה אותו, ממש בקצה. תתחיל לחצוב. אני בא, אני רוצה לראות, רגע. רגע, רמאים. תירגע, יש פה דיימון, תירגע. בבקשה 5, בבקשה 5. 200 אלף, 8. יש כאלה. זר, זר שאתה חוצב. אני חוצב פה. אוקיי, זה אחד. ג'י ג'י. תשים בלוק. אז שמתי בלוק. זה מחרמן אותי. מה, אין מצב, יש פה רק 2. אולי מאחור? לא, יש מחרמן שיש 2. זהו? רק 2. עוד, אני רוצה עוד! Where is more the diamonds? השניים האלה... אני רואה אצלכם כזה רגע! I'm fucking dead! יש למישהו טורצ'ים? כן, רגע, המהר שלנו פה, לא? כן. What the fuck, איזה קיצור דרך? לא, זה אני עשיתי את זה, כי באתי... לא, זה לא בדיוק המהר שלנו, אנחנו צריכים לרדת. איפה, איך ירדים? כאן. או, יש פה זה, אני אוכל... פה, מלכי! אני אוכל לחקור פה עוד קצת לבה. כן? נייס. אוקיי, כלום, לפיס.
לאפיס זה חשוב. כמה קול יש? נשם פה. יש על ה-25. אי, לא קול, איירון. I'm sorry. יש לי 27. זה מספיק לסט שלם כולל איזה, כולל חרב. עוד חמם. איפה אתם? טוב, אני רצה לכם. צריך אפילו עוד פיקקס, זה נחמד. צריך עוד הרבה איירון. בוא בוא, אבל תומר, תביא את האיירון ובוא נמשיך לחפש. יש שם עוד מלא מערות. אלון, שייך פה, שיפחו. לא רוצה, איך תזדבלם? יש פה עוד לבה, רגע. רדסטון. לחצום אחורה, אתה לפעמים שם דיימון. דפק. אימא לרגע. לא אמור להיות פה. יש אבסידג'ין, הכל נראה חשוך. נכון. טוב, איך אנחנו חוזרים, עומר? למערה שהם עשינו. הגדולה, הנה כאן. בואו. אני בא שנייה, אני קודם צריך איזה. איך תביא לו את האיירון, כן. שפחת מין. מה? מה נשמע? בסדר, מותק. וואו, כאילו... הנה רדסטון. איפה אתה, שפחת המין? שפחת המין. שפחת המין אמינה ביותר, אני לא מבין מה אתה רוצה. וואי, 16. איפה אתה? איפה האיירון? איפה כל הזה? וואו. אלון. צ'סטים, הכל למטה. איפה זה למטה? ריפר. היי, איירון. ג'סיין. למטה, בצ'סטים של איפה היינו. שונא מובים. פשוט שונא. מובים זה חרעם. וואלה, זה ממש כאילו שנייה מאיתנו. אני לא רץ ליתר ביטחון. אבל תראו משהו. תסתכלו שמות לפעמים, לבדוק. ברור. אחי, תופסים אותך פתאום לבד. דיימונדס. שלוס חופס. עוד לא ירד להם שום חיים, יכולים להשקעה שלהם סיכוי. בואו רואה את אשכרה ישרוד עד הפרק השלישי, כמו שהוא רצה. רגע, גם לנו יש דיימונדס בעצם. בואו נקווה שגם להם לא היה מזל עם הדיימונדס. טוב, הכנתי לכולם פנטס. להמשיך ולהכין גם... גם... כן. אני אוכל להכין קודם בוץ. עוד בעצם רק את זה ללבא. איך זה כחול, אין לי כלום אבל. יש פה איירון, אני מכין לי. מכין לי, מה הכנת לי? הכנתי לך זה. נתתי לך. אה, אתה מכין לי קסדה. רגע, חכה. יש עוד איירון בתוך הצ'סט? קח קסדה. חסר לי איירון אחד לעוד קסדה. לאלון. וואטה פאק, מה מצאתי פה? שנייה, אז אני מכין בוץ לזה. מה זה? אלון, יש לך קסדה בצ'סט? סבבה. רגע, מצאתי פה משהו. יש לך גם בוץ וזה. זה חול כזה, תכלת. יפה כזה. נראה לי נחצוב אותו עם פיקקס מסתור. מה זה? למה יש פה מים? לא יודע. קריפר, פאק. מה קרה? רוץ. ג'י. מה ג'י ג'י? ביי ביי, קריפר. הייתי בטוח שירדת לך לבבות, אני כזה רגע. אוקיי, מצאתי פה מערה. מצאתי מערה. נראה אותך, אני בא. כאילו, אבל צריך להיזהר כי יש פה מלא מים כזה, וצריך לעלות מפה. מה לפטר וזה? הם עשו בשביל שעלו. וואי. אתה דפוק? נפל עליי, איך קוראים לזה? יותר חצי לב, לא נורא. אני בא. חכה, אני אוכל להכין לנו חרבות. וואי. אני אוכל להכין חרבות, כן. עם מותק שלי. אתה פה? אוקיי, מוכן? מה, איפה? פה, איפה שם. כן, יש פה איזה משהו. אני צריך להגיע לשם. אני שומע לבא גם. אני חייב את האיירון שלי. יש פה איירון, אני עם הוולוק שלי. ג'וס חוצף. כן. לא. כן, בואי. כן, הנה. אחד לך גסדה בצ'סט. חרבות לכולם יש לי. חרבות? לא, אתה עושה חרבות מדיימונד. לא עושים חרבות מדיימונד. לא עושים חרבות עכשיו מדיימונד. אחר דבר. זה אחרי שאנחנו... זה. אז מה אתה רוצה להכין מדיימונד? אינצ'נטמנט טייבל דבר ראשון. דיימונד פיקרס. אתה צריך בוק אבל, איפה אתה תשיג בוק? אוי, שכחנו להביא את זה. וואלה, שכחנו לדר. בסדר. לדר, אם נהרוג בניז, אפשר. כן. כמעט בכיתם לי פה שעשיתי להרוג אחד. מה, כי מה אתה עושה? סוגר את המים. What you do, my friend? לא, הולך ליפול. מלא. סגרת את המים? קריפר און, מה נשמע כפרה? אוקיי, צריך לעשות משהו עם הקריפר הזה. מלכי בא. רוצו, one shot bitch. תביא את ה...
וואן שוט? אין פה כלום, מה קראת לי, פסיכופת? תעלה למעלה. אה, 40 מיד? אוו, עוד פרק עבר, כל כך מהר. כן, אוקיי, אז תודה. פרק הבא.